כתוב בספר הזוהר הקדוש, דף ס"ה עמוד ב', סימני כחותם, זו עוד ברית מילה, ועוד של ימים טובים שהוא הראש של השם הקדוש. כמו זה, מי יעלה לנו השמיימה, ראשי האותיות, מילה, סופי תיבות, י' כ' ו' כ'. אומר הזוהר הקדוש, מי ששומר את ברית הקודש, את הרושם הזה, כאילו שמר את השם הקדוש. ומי שמשקר ברושם הזה, כלומר, מי שמשקר בברית הקודש, משקר בחותם המלך, כאילו משקר בשם הקדוש, שזה נקרא חותם של הגושפנקה של המלך. פה אנחנו רואים, רבותיי, עוד הפעם, בספר הזוהר הקדוש, שאדם פוגם בברית, בשם שדי של הברית קודש שלו, שהוא עשה בגיל 8 ימים, הוא משקר בחותם המלך. ממשיך הזוהר דף רפ"ח עמוד ב' ואומר, פסח, זרוע ימין של אברהם, כסף מזוקק. מי שערב בו עופרת משקר אותו. כך מי שמערב חמץ או שעור כלשהו במצה, כאילו משקר בחותם המלך. אדם שמערבב חמץ או שעור כלשהו במצה, הוא פוסל את המצה. כך מי שמערב טיפה שלו, שום תערובת של הזרע שלו, חס ושלום בביאה אסורה של גויה ודברים אחרים, כאילו משקר את חותם המלך. זה בזה תלוי. פירושם של דברים, רבותיי, בפשיטות, אומר רבי שמעון בר יוחאי בספר הזוהר הקדוש, דע שאדם מחלל את ברית הקודש שעשה בגיל 8 ימים, ששם שדי נכנס לברית הקודש של האדם בגיל 8 ימים, שהוא הולך עם נשים אסורות ובועל ביות אסורות. הדבר החמור ביותר לקחת את חותם המלך, להכניס אותו בגויה. אומר הזוהר הקדוש, תדע לך, הוא משקר בשם שדי. ברגע שאתה משקר בשם שדי, נגזר עלינו גזרה, אל תנשק שם שדי. תחשוב על שם שדי, זה טוב. תחזור בתשובה, תחזור, ננשק את המזוזה. אבל עכשיו יש גזרה, למה? כי אנחנו מחללים שם שדי, רבותיי. זה הדבר החמור ביותר. ידוע שרש"י הקדוש אומר, שמי שלא מבין את הדברים האלו בזמן שיש צרה ובעיה, נאמר עליו, ירקך אלוהים בשיגעון, בעיוורון, בתימהון לבב. אומר רש"י, מה זה תימהון לבב? אוטם הלב. אדם אטום, חתום, סתום, בלום, לא מבין את מה שהקדוש ברוך הוא עושה בעולם. אבל אדם שיש לו לב לשוב בתשובה, הוא מחפש את האמת. הוא מחפש לדעת למה הקדוש ברוך הוא עושה דינים בעולם. אז מי שרוצה לדעת את האמת ולהאמין בדברי הזוהר הקדוש, אז הקדוש ברוך הוא יפתח לו את הדרך. הוא יראה לו את הדרך, כי הבא להתאר מסיינו מן השמיים. אבל ברגע שאנשים נשמרים באטימות שלהם, והעם קשה עורף, ויש לנו עורף חזק, השם ירחם, העורף הזה, אותיות העורף פרעה הזה, ימשיך ויעשה לנו בעיות וצרות, אבל עלינו רבותיי לחזור בתשובה מהדבר הזה.